בוקר טוב. איחור, אנחנו כבר בישורת האחרונה, לקראת פסח, בשבוע האחרון, אחרי שבת הגדול. בעזרת השם, כשנדבר היום, זה מתוך דברים שהרב דיבר ביום טוב ראשון של פסח בשנה שעברה, זה שמופיע השבוע בנפלאות. אחד מהעיקרים של ליל הסדר כולו, המצווה, קיימים הרבה מצוות, מדאורייתא, מדרבנן, אוכלים מצה, היום המרור הוא מדרבנן, אנחנו מחכים שנזכה להקריב פסח, ואז נוכל נקיים מדאורייתא מצוות על מצות ומרורים תאכלו, גם הפסח יהיה מצווה דאורייתא, וגם המצה וגם המרור, שותים ארבע כוסות, תקנה מדרבנן, ועוד עניין מאוד מאוד עיקרי בליל הסדר, שגם הוא מצווה דאורייתא, ובמובנים מסוימים אפשר להגיד שהוא הלוז של, במובנים רבים אפשר להגיד שהוא הלוז של כל הלילה הזה, זה ההגדה, מקיימים את מצוות והגדת לבנך. ובעל ההגדה מסדר לנו, מוצא על פי פסוקים מהתורה, חלוקה, יש והגדת לבנך, ויש כל מיני בנים, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, ואחד שאינו יודע לשאול. ועם כל אחד צריך לדבר אחרת, שוב, אין אולי ערב יותר חינוכי, או יותר עם הנחיות חינוכיות, עם יותר הכוונה חינוכית, מליל הסדר, אחרי שיש כל מיני טיפוסים, כל מיני בנים, ושעם השנים התווספו בנים, הרבי דיבר הרבה פעמים על הבן החמישי, זה שבכלל לא מגיע לליל הסדר, צריך להביא אותו, הרב פעם נתן שיעור שאוסיף גם בן שישי, איזה אנתרופולוג שמגיע לליל הסדר, וגם בת שביעית, הבת השובבה, אבל המבנה הבסיסי של, של, של כל ההגדה הוא מבנה של רביעיות, עשינו שכל מי שמוצא עוד רביעייה מקבל אגוז, קיבלו הרבה אגוזים, ארבעה לשונות של גאולה ועוד ועוד רביעיות בתוך ההגדה, והמבנה הבסיסי הוא של ארבעה בנים, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. יש תורה יפה של רבי נחמן, שהרב אוהב להזכיר הרבה פעמים, שמוצא לנו את מודל כזה של ארבעה בנים, צריך לחפש אותו, מוצא אותו ביסוד, בהתחלה של עם ישראל, לאברהם אבינו, אבינו הראשון, היהודי הראשון, אפשר למצוא אצלו את ארבעת הבנים, בדור הראשון לעם ישראל, אצל יעקב אבינו, יש כבר 12 בנים, הם גם מתחלקים לארבעה מחנות, ארבעה דגלים, אבל זה אפשר אולי להתבונן כנגד ארבעה בנים, אבל החלוקה יותר מפורטת. אבל אצל אברהם אבינו, בתורה יש הרחבה, נזכרים שם יותר צאצאים, אבל יש ארבע דמויות מרכזיות יוצאי חלציו של אברהם אבינו, יש לו שני בנים עיקריים ושני נכדים עיקריים, בסך הכל ארבעה דורות, שהוא רואה אותם וצריך לדאוג להם. יצחק, בנך יחידך אשר אהבת את יצחק, ואחיו ישמעאל, ואחר כך הנכד הנבחר יעקב, והתאום הפחות נבחר שלו, עשיו, והם, כן, שלוש מתוך ארבע הם הקבלות מאוד מאוד פשוטות, והרביעים ממילא נופל במקום, וגם אותו אפשר להבין. הבן החכם הוא כמובן יצחק אבינו, על בן חכם נאמר, בן חכם ישמח אב, אברהם הוא הבן יצחק הוא הבן המשמח, יצחק לשון צחוק בשעשועים של אברהם אבינו, של אברהם ושרה, הוא הבן החכם, יעקב הוא בפירוש הבן התם, יעקב אשתם יושב העלים, עשיו הרשע, כשמו כן הוא הבן הרשע, וממילא מה שנשאר לישמעאל, שאינו יודע לשאול, מתאים, שאינו יודע לשאול גם, זה בעצמו לא יודע כל כך להגדיר את עצמו. כשרבי נחמן מדבר על זה, הוא מדבר על זה שהוא לא יודע לשאול תשובה, הוא לא יודע מעצמו
ללכת בדרך הישר, אז יש לאברהם אבינו ארבעה בנים, אז זה ציור אחד, שבליל הסדר יש ארבעה בנים, הם בעצם בנים של אברהם אבינו, והאבא ממילא, כן, אם מישהו עורך את הסדר, אז הוא צריך להיות אברהם אבינו, זה הקדמה ראשונה. הקדמה שנייה היא על דרך, הראשונה היא פירוש, אפשר להגיד אפילו פשטי, של החסידות של רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן. הקדמה השנייה היא פשט של קבלה, אם יש ארבע מדרגות, ארבע בחינות, ארבעה בנים, אז רביעיות באופן פשוט מקבילות לשם הוויה ברוך הוא, או במושגים של העולמות, לארבעת העולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. וזאת באמת הקבלה שהאריז"ל עושה, הקבלה פשוטה, שארבעה בנים מכוונים כנגד ארבעת העולמות. בסדר שלהם הם לא סדר של הם לא כפי הסדר שהם רשומים. את הסדר שהם רשומים צריך להבין, בעזרת השם גם נדבר עליו קצת, וזה גם בפשט שואלים את זה הרבה פעמים, מה בדיוק ההיגיון של הסדר שם. איך שהאריז"ל מסביר, אז הבן הכי גבוה זה באמת הבן הראשון, הבן החכם, הוא כנגד עולם האצילות. אחריו נמצא הבן, אחריו נמצא הבן התם, הוא השני במעלות שלו, השני בצדקות שלו, שאם אומרים שזה יעקב, אז ודאי יעקב הוא גם למעלה מעשיו וגם למעלה מישמעאל, אז הוא כנגד עולם הבריאה, הבן התם, אחריו הבן שאינו יודע לשאול בעולם היצירה, והאחד רשע הוא הכי נמוך, הוא כנגד עולם העשייה. וגם אם עושים את ההקבלה הזאת, אז מתבקש לשאול, רגע, אז מי האבא? מי האבא של ארבעת העולמות? וגם כאן התשובה היא די פשוטה, כמו שאם יש ארבע מדרגות, הם כנגד י' כ' ו' כ', כנגד ארבע אותיות שבשם הוויה ברוך הוא, אז המדרגה החמישית, המקור של כולה מקוצו של י', אז אם מדברים על העולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, אז מה שנמצא למעלה מהעולמות, והמקור של העולמות זה אק, זה אדם קדמון. נגיד שזה אפילו יותר מתיישב, יותר פשוט, קוצו של י' ביחס לארבע אותיות, אז אתה חושב שאבא הוא צ'ופצ'י קטן למעלה, זה אולי טוב בשביל המודעות העצמית הנכונה שלו, אבל זה ציור שפחות מצטייר. אדם קדמון הוא באמת מי שמאציל את כל העולמות, מי שמנוצים כל העולמות, מי שבשיעור קומה שלו הוא כנגד כל העולמות, הוא כולל את כל העולמות, הוא האבא, הוא האדם הקדמון, שמנו יוצאים כל הבנים הזה, עוד ציור, כן, אבא יושב בראש שולחן הסדר, אז הוא צריך לחשוב על עצמו בתור אברהם אבינו, אם הוא חושב על הילדים שלו, צריך לחשוב טוב, אם ככה רוצים לחשוב על הילדים, אבל ככה רבי נחמן אומר, וכשהרב לימד את זה באריכות יחסית שנה שעברה, אז הוא אמר שזה צריך להיות בראש, שבסדר, בסוף אנחנו עושים סדר עולמי, גם את ישמעאל וגם את עשיו, שפחות אולי במשך הדורות ישבו בשולחן הסדר, במהפכה הרביעית אנחנו רוצים להזמין גם אותם לחזור חזרה, להסב בשולחן, כולם בני אברהם, כמו שהרב גם דיבר לאחרונה, שהם רוצים לתקן את האנושות, אז יש בני אדם ויש בני נוח, זה הבסיס, אבל אברהם אבינו הוא כבר אב המון גויים, היהודי הראשון הוא אב המון גויים, ובשליחות להביא את האור של של התורה לכל באי עולם. אז מתאים להיות אברהם אבינו בסדר. ברגע שעושים את שתי ההקבלות האלה אחת ליד השנייה, אז כמעט מאליו עולה פסוק שאומר לנו, כן, אברהם אבינו מתאים לקרוא לו אדם קדמון, לפי דרשה של חז"ל. יש בספר יהושע כתוב יש פסוק, כיבוש של העיר חברון, חברון היא מקבלת מעמד מיוחד בכיבוש של הארץ, כלב, יהודי מבוגר כבר כשנכנסים לארץ,
שאומר שהוא בן 85 שנים, ניגש ליהושע, החבר שלו, העמית שלו, מחטא המרגלים, מעשה המרגלים, ששניהם לא חטאו בחטא המרגלים, ובא אליו ואמר לו שאני, משה רבנו הבטיח לי את ה... שרבנו הבטיח לי את המקום שרגליי דרכו בו, כלב ונפונה הלך עד חברון, להשתתח את קברי אבות, תן לי אותו, ואני אלך לכבוש אותו, וכולי, יש שם סיפור שלם, שמשיך, כי יצא סיפור שלם סביב הכיבוש של, של, של חברון על ידי כלב, ושם כתוב, ושם חברון לפנים קריאת ארבע, האדם הגדול בענקים הוא, והארץ שקטה ממלחמה. יש משהו ב... כיבוש של חברון, שחותם באיזשהו אופן, שמשקיט באיזשהו אופן את הארץ. בכל אופן, את הפסוק הזה, האדם, לפעמים, קריאת ארבע, האדם הגדול בענקים, הפשט שלו, שהיה שם ענקים, ושהעיר נקראה על שם הענקים האלה, עוד רגע נפרט את זה קצת יותר, אבל חז"ל דורשים ש... שהאדם הגדול בענקים, זה אברהם אבינו. בסוף הוא אחרי קריאת ארבע, היא חברון, הייתה שם עוד קודם, והיה לה שם, ושוב, פשט, שזה קשור לענקים שהיו שם, עוד רגע נדבר עליהם טיפ-טיפה, רק לקבל כאן תוספת התאמה, אבל אברהם אבינו קונה, זה הקניין היהודי הראשון בארץ ישראל, קונה את שדה המכפלה, ואז יש שם מערת המכפלה שכפולה בזוגות, יש שם ארבעה זוגות, ונמצא שם האדם הגדול בענקים, אברהם אבינו הוא איש גדול, איש גדול בענקים, עוד שוב נדבר טיפה על הפשט, ואז נחזור לאברהם אבינו, כמו שחז"ל דורשים, אבל לתאר את מישהו שהוא, נגיד שאברהם אבינו, מכוון כנגד אדם קדמון, ארבעת הבנים, ארבעת העולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, ואבא הוא אדם קדמון, ארבעת הבנים הם יצחק, יעקב, עשיו וישמעאל, ואבא הוא אברהם אבינו, אז הפסוק הזה עושה את השידוך הזה מאוד מאוד טוב, אם אני רוצה למצוא את ה... כן, בתורה, הביטוי אדם קדמון מופיע בקבלה, אדם... בתורה הוא נקרא אדם הראשון, בזוהר באמת אדם הראשון נקרא אדם קדמה, דומה לאדם קדמון, אבל הביטוי בתורה לא מופיע, אבל אם ירצה לתת איזה כינוי שמתאים לאדם קדמון, אחד שמאציל את הכל, אחד שהשיעור קומה שלו הוא משהו אחר לגמרי, עד כדי כך שלפעמים כתוב שהוא מעין דמות של הבורא, שהוא קדמון, אדם קדמון, אדם ראשון מדמה לקדמון, מדמה לקדמונו של עולם, אז באמת האדם הגדול בענקים זה כינוי מאוד מאוד יפה, כינוי מאוד מאוד מתאים, אז כעת נתנו עוד ועוד שממנו עכשיו נתחיל להתגלגל, שהאבא בליל הסדר הוא האדם הגדול בענקים, מה זה בפשט האדם הגדול בענקים? המפרשים אומרים שארבע, זה השם, שם פרטי. יש כתוב על קריאת אבא ששם, על חברון ששם, אחימן ששי ותלמי, ילידי הענק, יש שלושה ילידי ענק, יש להם אבא ממש ענק, הם ילידי ענק עם הצאצאים, ויש להם אבא שהוא הגדול בענקים, וקוראים לו ארבע. אז אם אנחנו מחפשים רביעיות, יש כאן עוד רביעייה מיוחדת, רביעייה מעניינת, של ארבע, אחימן, ששי ותלמי. נשמע משהו מוזר, שוב, מהסיפורים מתאים לי לקרוא לזה ככה, אבל המקומות שבהם נשמע הסיפור של התנ"ך, כמעט כמו איזה מיתולוגיה, אנחנו לא מכירים ענקים בכלל, אבל יש... עוד איזה יצורים קדמוניים כאלה, יצורים מיתיים שמסתובבים בארץ, היו כאן כל מיני, קראו להם אימים, קראו להם זמזומים, ולא ברור, זה
כינויים לעמים שונים של ענקים, כל מיני ייצורים פרה-היסטוריים כאלה שהסתובבו כאן, וחלק מהירושה של הארץ, חלק מהפוך את הארץ למקום יישוב מתוקן, מקום יישוב קדוש, זה להוריש אותם עוד פעם, הם אפילו לא הדיירים הקדמונים של הארץ, אנחנו מתמודדים איתם בצורה רגילה, התמודדות עם עמי כנען שיושבים כאן. הם גם מידות שבורות, הם גם עולם התוהו, אבל יש עוד קודם משהו עוד יותר משובש, מעוות, קדמוני, שוב שייך לאיזה אגדות עם כאלה, ענקים שמסתובבים, היו כאן כל מיני, כמו שאמרנו, אימים, זמזומים, כל מיני שמות כאלה, אבל יש דמויות ספציפיות, גם אחר כך פוגשים, יש את גוליאת ויש את האחים שלו, אבל יש עוג מלך הבשן שנותר מהם, יש כמה דמויות ספציפיות, ויש גם את אלה, ארבע, אחימן, ששי ותלמי. ודווקא משם, דווקא מקריית ארבע, מתחיל אברהם, אבינו את ירושת הארץ, נעשה, ובמובן שם זה כנראה כולל את כל הארץ, כל ארבע כנפות הארץ, כל ארבע רוחות העולם, וכנראה שגם הם מקבילים באופן מסוים לארבעת הבנים, רק בלי להסביר את זה יותר מדי, בלי להעמיק בזה יותר מדי, רק רמז יפה לדבר הזה, שכנראה יש כאן באמת, חוץ מזה שזה המספר ארבע, וכל הרביעייה כנראה מקבילה, יש כאן משהו, שוב, רמז, הרב קרא לו כמעט רמז מוזר, רמז דמוע, אבל בכל אחד מהארבעה האלה, יש שתי אותיות של אחד הבנים, ארבע, יש את האות ריש עין של רשע, באחימן יש את האותיות חת מם של חכם, שאר האותיות שלו הם עין, שייך גם לחוכמה, החוכמה מעין תימצא, בתלמי יש את תף והמם של התם, תלמי הוא תם לי, הוא התם שלי, ובששי יש אותיות, כל האותיות, יש לו בסך הכל שלוש אותיות, כולן אותיות שנמצאות בתוך השאינו יודע לשאול. כלומר שגם בארבע, אז יש אותיות ריש עין של רשע, גם הבית שלו מתחלפת עם שין באטבש, אז יש כאן איזשהו קשר בין ארבעת הבנים לארבע ושלושת הבנים שלו, שסך הכל הם יוצאים ארבעה ענקים ששייכים לקריאת ארבע. בסוף צריך להיות קריאת ארבע היא חברון, ארבעת הענקים הם כנראה לא טיפוסים סימפטיים כל כך, כל אחד מהם חזר גם דורשים איזו דרשה, עם תלמי שעושה את הארץ תלמים תלמים, ששי שעושה כמו עמודים של שי שעושה שקיעות בקרקע, כל אחד מהם יש לו איזה יצאו בלהות כזה, אבל העיר הזאת שוב הופכת להיות הראשית של הקניין, קריאת ארבע, ארבע, אפשר כל זה ארבע הנפרדים האלה, ארבע ענקים האלה שכל אחד קובע ברכה או לא ברכה לעצמו, מתחברים ביחד, כמו שחברון היא החיבור של זוהר אומר, שקריאת ארבע זה ארבעת היסודות, וחברון מחברת אותם, צריך שארבעת הבנים יחזרו להתחבר ביחד, ארבעת הענקים יחזרו להתחבר ביחד, גם כמו שאמרנו, מדברים על ארבע בנים של אברהם אבינו, אז יצחק ויעקב, אבא ובן, ובטח יש להם קשר מצוין, גם לא, לא קשר פשוט, אפשר להגיד, יעקב 22 שנה בורח מאבא שלו, אחר כך כשהוא מקבל את ה... ובאמת הוא יותר שנים לא אצל אבא שלו, הוא נהנה של, על 22 שנה, עליי היו כולנה, הוא אומר, לפני זו 14 שנים נטמן באוהל שם ועבר, עוד לפני זה, אז הבן האהוב אצל יצחק הוא דווקא עשיו, יעקב גונב את הברכות, תוך כדי מחשבה שהוא עלול לקבל כללה ולא ברכה, הוא בן של אמא, עשיו הוא בן של אבא, בהמשך שוב שהוא מקבל את העונש שלו על השנים שהוא לא היה אצל אבא שלו, כשיוסף לא אצלו, אז יצחק יודע איפה יוסף ברוח הקודש, אבל הוא לא מגלה לו, כי הקדוש הוא לא מגלה, לא מערכת יחסים מאוד מאוד פשוטה וזורמת, בוודאי עשיו וישמעאל הם לא חלק מהחבורה, כל אחד מהם הולך למקום אחר, משהו מפוזר, אבל כשאם אומרים שעושים, מושיבים את כולם בשולחן אל הסדר, שוב מהמהפכה הרביעית, זה אומר שרוצים שוב לחבר ביחד, גם את יצחק עם ישמעאל, כמו שקורה בסוף, בלוויה של אברהם אבינו, שישמעאל עושה תשובה,
ומקדים לו את יצחק, גם עשיו בסוף באיזשהו אופן מתחבר חזרה ליעקב, הראש שלו מתגלגל למערת המכפלה, אשכל, מתקיימת נבואתה של רבקה, למה אשכל גם שניכם יום אחד, אז יש איזשהו חיבור, ושוב, בליל השיח מקווים שהחיבור יהיה יותר נעים ולמעליותה, ארבעת הבנים מתחברים, למה הערכנו קצת בעניין הזה של הענקים, בעיקר רוצים להגיד שוב שבליל הסדר האבא צריך להיות האדם הגדול בענקים כמו אברהם אבינו, אבל הערכנו כאן בענקים, כן, כדרשת חז"ל, הערכנו כאן בענקים המקוריים כפשט של הפסוק, כדי להגיד, לתת גם איזה, איזושהי התאמה, שלפעמים אולי, אולי זה בסדר ואולי זה לא רק בסדר, האבא יכול להרגיש שהבנים שלו הם ענקים, הם גדולים עליו, אולי רק לפני זה עוד התאמה, שכשאנחנו מדברים על ארבעת הבנים באגדה, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, ואחד שאינו יודע לשאול, אז לפי איך שהסדר שבעל אגדה שם אותם, החכם הוא ראשון, אפשר להגיד שבמובן מסוים כנראה החכם הוא הבן, גם הבן האידיאלי, הוא גם הבן שכולל את כולם, באיזשהו מובן, ראשון להם, וכנראה הכולל אותם, וגם שם, שוב, כמו שיש מה להתבונן, ואמרנו שגם בזה ניגע רגע, אז גם שם הרשע, כאילו במקום, ודאי לפי האריזל, האריזל אומר, אחד חכם באצילות, אחד רשע בעשייה, הוא האחרון בעצם, אחד תם, חוץ מהרשע שנתקע לא במקום שלו, אחד חכם באצילות, אחד תם בבריאה, אחד שאינו יודע לשאול ביצירה, והרשע בסוף למטה בעולם העשייה, אבל הוא איכשהו קופץ למעלה, הוא עדיין השני, הוא עדיין המשנה לבן החכם, שבאיזשהו אופן אמור לכלול את כולם. בסוף רוצים שכולם יהיו סוג של, רוצים להחכים את כולם, שכולם יהיו בגדר בן חכם משמח אב. אבל אם אנחנו מדברים על ארבעת הענקים, אז זה לא הסדר. אחימן, ששי ותלמה, הם גם לא לפי הסדר. אחימן, לפי הרמז, הוא הבן החכם, ששי הוא הבן שאינו יודע לשאול, תלמה הוא הבן התם, הבן האחרון, אבל יוצא כאן שהראשון, או אפילו אצלם הוא לא הבן, הוא האבא, הוא ודאי כולל את כולם, וגם בשם שלו הוא כולל את כולם, את כל הארבע זה ארבע. האבא יוצא שבצל הענקים, הבן הכולל זה דווקא הבן הרשע. מסתכלים במקום מהצילות, ומטה מסתכלים מהעשייה ומעלה, אפשר קודם, שוב, זה אבא ובנים, והשם שלו כולל את כולם, יש משהו ברשע שכולל את כולם, כולם, כלומר, כאשר מדברים על הענקים, אז הם באמת כולם סוג של רשעים, כל אחד עושה בעיות אחרות. לקחת מזה קצת דימוי מצחיק, אבל לא רק מצחיק, לפעמים מצחיק, לפעמים עצוב, שהאבא יושב ומסתכל על הבנים שלו בליל הסדר, אז יכול להיות שיש אחד שאומר, יש לך ארבעה בנים, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם ואחד שלא יודע לשאול, אז הוא מסתכל ואומר, טוב, הבן הזה הוא החכם, מסתכל בעוד בן, אומר, טוב, גם הוא הבן החכם, הלא ילד, הוא יותר דגש אצלו על התם, לא חכם, עוד אחד, אתה יכול לחלק את הילדים שלו לחכמים ותמים, אולי יושב שם ילד אחד, שותק, מוצץ אצבע, הוא אומר, טוב, יש לי גם איזה שאני לא יודע לשאול, אבל רשע, בהנדחה, שמי, ברוך השם, אין לי אף בן רשע, כל הבנים שלי הם צדיקים, כן, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, ואף על פי כן מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים, וכי כנראה שיש לנו, אז בדקות, לפי ערך, הבן הוא קצת, הוא יחסית לכולם, אם צריך לפחות הרשע, אולי מוכר אחד, שאלה טובה אם כדאי לאבא לסדר את הבנים שלו ככה, או לא כדאי לסדר אותם. אפשר להשאיר את זה רגע בצד. אז יש אבא שמסתכל ואומר, אצלי כולם חכמים, הבן החכם כולל את כולם, יש לי את החכם שבחכם, את הרשע שבחכם, את התם שבחכם, את השני יודע לשאול שבחכם, שוב, אולי ש... אני כן יכול להפיין תמימים, אבל... אבל יש אבא שמסתכל ואומר, אני הבן הרשע, טוב, זה רשע א', זה רשע ב', טוב, זה לא רשע, זה סתם שאני יודע לשאול, זה...
הוא גם רשע, אבל אפשר לקרוא לו יחסית, אצל יש, ירושלמי קורא לתם טיפש, זה הבן הטיפש שלי, ויש גם אחד שהוא חכם, אבל אני לא יודע אם הוא ממש חכם, או שאני מרגיש שהוא חכם עם המלא הרע, אולי הוא אוי ברוכם, אז אצל אברהם אבינו כנראה הוא מסתכל כמו הציור הראשון, ורואה את הטוב שבכולם, כתוב שהוא נפטר מוקדם כדי לא לראות את עשיו, יוצא לתרבות רעה, הוא מתפלל על ישמעאל, לו ישמעאל יחיה לפניך, אצלו כולם החכם, רשע, התם ושאינו יודע לשאול, כולם באמת ילדים מאוד מאוד טובים. אבל יכול להיות שכשמסתכלים על בני הענק, ההרגשה היא אחרת, שכולם, מי שכולל את כולם זה ארבע, עם האותיות רשע, ואולי כולם סוג של רשעים. ואם לא רוצים להגיד שאבא מסתכל ורואה את כל הילדים שלו בתור רשעים, אפשר להגיד את זה אחרת, רואה את כל הילדים שלו בתור ענקים. ענקים באיזה מובן? גדול עליי. איך אני מספר לו עכשיו יציאת מצרים, איך אני מחנך אותו. כל ילד הוא משיות, והוא לא טטלה שעושה מה שאני אומר, הוא כל אחד, כל אחד הוא אחד מבני הענק, והבן הרשע, מצייר אותי ומוציא אותי מהכלים, והבן שאני יודע לשאול, שצריך לטפל בו כל הזמן, ולפתוח לו, הוא מתיש אותי, אחד הפירושים שכתוב, את פתח לו ולא אתה פתח לו, זה שהאבא שיש לו בן שאינו יודע לשאול, תשש כוחו כנקבה, אז יש לו בן אחד שמתיש אותו, שאינו יודע לשאול, ויש לו בן אחד שמייאש אותו ומתסכל אותו, הבן התם, שבירושלמי נקרא הבן הטיפש, ויש לו בן רשע שמוציא אותו מהכלים, מצייר אותו, וגם הבן החכם, יכול להיות שהוא חכם מדי בשבילו, מהעדות והחוקים והמשפטים האלה של הציבה שלנו, מה, מה, מה אתה רוצה? כל היום יש לך שאלות והסברים וביאורים, יכול להיות שאבא מסתכל, ואומר, מה אני עושה כאן בכלל? ואז אומרת לו התורה, נכון שיש לך ארבעה בנים ענקים, אבל אתה תהיה אברהם אבינו, אתה תהיה האדם הגדול בענקים, אתה יותר גדול מכולם, אתה יכול להכיל את כולם, ולפעול על כולם, ולהיר את כולם, ולעשות מכל הארבעה אלה חברון, לחבר את המשפחה הזאת, לפסיפס אחד, שוב למה? אתה אבא, אתה, אם כל הבנים האלה יצאו ממך, אז אתה אבא שכולל את כולם, שוב, אם אברהם אבינו יוצאים, יוצאים, רוצים ארבעת הבנים האלה, אז הוא כולל את כולם, הוא באמת גדל כולם, שוב הוא רב המון גויים, ויש לו כוח להעיר לכל העולם, הוא הגדול בענקים. כשמדברים על אברהם אבינו בתור הגדול בענקים, אז מה, נכון, זה קריית ארבע, היא חברון, חברון נמצא שם, אברהם אבינו באמת, אבינו הראשון, אבל מה זה הכינוי הזה, מה זה הביטוי הזה גדול בענקים? שוב מדברים על, על, על ארבע, ארבע המיתולוגי, ארבע אביהם של ארבעת הבנים ש... אביהם של ארבעת הבנים, סליחה, של שלושת הבנים, אחימן, ששי ותלמי, אז ברור, מה זה הגדול בענקים? הוא ענק, אבל אם מדברים על אברהם אבינו, אז מה הדרשה של חז"ל שם? מה הם רוצים? אז לכל אברהם אבינו גדול, זה מובן, אברהם אבינו, המידה שלו היא מידת החסד, כתוב על אברהם, חסד לאברהם, כתוב אברהם הוא אבי, הפנימיות של החסד, זה, ו, ומידת החסד נקראת גם גדולה, כמו שאנחנו אומרים כל יום בתפילה, פסוק מדברי הימים, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, הפסוק הכי מובן של הספירות, כי חול בשמיים וארץ זה כינוי של היסוד, כל זה כינוי ליסוד, כי חול בגימת היסוד, לך השם הממלכה, המלכות, פסוק הכי שלם, מפורש של שבע עמידות, ושם החסד נקרא לא חסד, אלא גדולה. יש הרבה בחסידות על ההבדל בין חסד לגדולה. לא ניכנס לזה כרגע, אבל בצורה פשוטה, בקבלה קדומה יותר, כן, בקבלה יותר מאוחרת, יותר מקובלת אצלנו, אז השלוש ספירות הראשונות נקראות חגת, ראשי תיבות חסד גבורת תפארת. מי שלומד ספרי קבלה יותר קדמוניים, אז הרבה פעמים נמצא שם את הראשי תיבות גגת,
גדולה גבורה תפארת, כמו פסוק, אז אברהם אבינו, האדם הגדול, מה, אז גדול זה ענק, זה כבר בסדר, אבל מה זה כאן הענק? אז צריך לדרוש כאן שענק זה לשון הענקה, זה השורש בתורה, הענק תעניק, האדם, אברהם אבינו, האדם הגדול בענקים, הוא האדם הגדול במעניקים, באנגלית גדול ומעניק, זה ממש מילה שמשמשים באותה מילה, large, משהו שהוא מאוד מאוד large, large זה גם פשוט גדול, וגם אחד שיש לו לב גדול, אחד שכולו הענקה, אחד שכולו נתינה. אז אם מסתכלים על זה ככה, ודאי באמת מתאים מאוד לקרוא לאברהם אבינו, האדם הגדול בענקים, האדם הגדול במעניקים, אדם שכולו נתינה, כולו השפעה, גם בגשמיות, גם ברוחניות, ואומרים לאבא בליל הסדר, אתה צריך להיות האדם הגדול בענקים. מה הלימוד מהדבר הזה? שהאבא בליל הסדר לא מספיק שכל הבנים שואלים שאלות והוא נותן לכולם תשובות, כל אחד לפי העניין שלו, טוב, זה בעצמו מדרגה גדולה, צריך ללכת להלוך כנגד רוחו של כל אדם ואדם, כל אחד ואחד מהבנים, בתכונה שכתובה הפסוק, אדם גדול בענקים הוא מספר יהושע, בתכונה שכתובה על יהושע בעצמו, שהוא איש אשר רוח בו, שיכול להלוך כנגד רוחו של כל אדם ואדם, אמרנו קודם שארבעת הבנים שייכים לארבע רוחות, ארבע רוחות הארץ, ארבע רוחות יכולות להיות גם כולם ארבע רוחות של משיח, שנאמר בו ונחה עליו רוח הוויה, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת השם. עכשיו אפשר להתבונן איך מקבילים את ארבעת הבנים של הסדר לארבע רוחות. אם אחד מסתכל על הבנים בתור ארבע ענקים, אז אולי הוא בלב רוצה להגיד שילכו כולם לכל הרוחות. אני לא יודע מה אני עושה אתם כאן, אבל אני רוצה שיבואו מכל הרוחות, יתקבצו מארבע רוחות, בואי הרוח, רוח של תחיית המתים אצל יחזקאל, רוח של חיבור של כל הבנים, והאבא צריך ללכת כנגד רוחו של כל אחד ואחד, אבל שוב, לא מספיק שהוא יענה תשובות לכל אחד ואחד, כן, והגדת לבנך באיזה דיבור עם כל אחד ואחד, הוא צריך להיות האדם הגדול בענקים, הוא צריך לקיים מצוות הענק תעניק לכל אחד מהבנים, כשעבד יוצא לחירות, האדון נותן לו מתנות, נגיד שכל שכן וקל וחומר שבזמן חירותנו, זמן שכולם יוצאים לחירות, האדון, האבא של הבית, צריך לתת לכולם מתנות, צריך להעניק לכל אחד מתנה, ולא סתם מתנה, הוא צריך לתת לו את המתנה המיוחדת, המתנה שמתאימה לו. שיש מנהג בעם ישראל, לא מנהג חב"ד, אבל אחד הפירושים ללשון של חז"ל, שחוטפין מצות בלילי פסחים בשביל התינוקות שלא ישנו, יש כאלה שגוזלים זה מזה לשמחה, וכתוב במאחרונים שמזה נתפשט המנהג, שנותנים לתינוקות לחטוף את האפיקומן, שוב, מנהג חב"ד, לא רוצים לתת לילד אפילו טעם של גניבה, לא נוגעים, אבל שמה ילד חוטף אפיקומן כדי לקבל מתנה, אז המנהג הטוב זה שכל ילד ידע שהוא בכל מקרה יקבל מתנה, ואז בכל מקרה בליל הסדר האבא בא להיות ענק, בא להיות מעניק, והוא לא יצטרך לגנות לאפיקומן, והוא יקבל מתנה ממשית בליל הסדר. מה המתנה שצריך לתת לכל אחד מהבנים? אז זה נסביר עוד רגע, אבל עוד לפני זה, נגיד, איך נכנסים לראש הזה של המתנות, ואיך יודעים לתת לכל אחד את המתנה המתאימה לו, אז יש עוד פירוש בענק, שוב, ענק זה יכול להיות מאוד גדול, ענק, אחד מבני הענק, אבא מסתכל, צריך, אולי, וגם זה אמרנו קודם, קצת לא למעליותה, שמישהו מסתכל על הבנים שלו ואומר, איזה ענקים הם, כל אחד, הם גדולים עליי, לא, אתה צריך להיות יותר גדול, אתה הגדול בענקים. יכול להיות גם למעליותה, שכל ילד הוא ענק, כל ילד הוא איש גדול, הוא איש חשוב, ואמרנו שענק לשון הענקה. יש עוד פירוש ענק בלשון הקודש, זה סוג של תכשיט, יש סוג של תכשיט לצוואר, ענקים לגרגרותיך, ונותן טעם להוסיף, שיש מהשילוח אומר שכל הסוד של פסח בכלל, זה סוד של ענקים לגרגרותיך, כי זה תיקון של האכילה,
של האוכל שעובר בגרון, כל הידורים, כל הדקדוקים של פסח, זה הכל ענקים מגרגרותיך, שהאכילה שלך תהיה מקושטת ומהודרת, אז ענקים מגרגרותיך, אבא יושב בשולחן, וצריך להרגיש שכל הילדים סביב השולחן, הם ענקים מגרגרותיך, הם תכשיטים, כל ילד הוא תכשיט, עוד פעם יש, לפעמים משתמשים בתכשיט, בין זה מין לשון סגי נאור, אבל באמת צריך לדעת שכל ילד הוא תכשיט, כל ילד הוא קישוט מיוחד לשולחן, כל ילד הוא מעלה מיוחדת לשולחן, וצריך לשמוח בו ולהתגאות בו ולהתקשט בו ולהתענג בו. תכשיט, סתם לבוש, סתם בגד, הוא צורך, אבל תכשיט זה לתענוג. אכילה, יש את האכילה, יש את המזון הנצרך, ויש מה שמברכים עליו שיעקב, מברכים לבורא נפשות רבות וחסרונן, להחיות בהם נפש כל חי, שלהחיות בהם נפש כל חי, יש את חסרונם, מה שהנפשות חסרות, ויש מה שנועד לתת תוספת חיות ותענוג. צריך לראות שכל ילד הוא תכשיט, כל אחד הוא תענוג מיוחד, כל ילד יש בו טוב טעם מיוחד, יש לו את ה... אופי המיוחד שלו שמקשט את השולחן בצורה מיוחדת, וכשמקבלים מכל ילד תענוג, אז אפשר גם להענג אותו, אפשר להעניק לו. כשהתורה אומרת, אפילו על העבד, כשהתורה אומרת לתת לו מענק, אז היא אומרת, תתבונן בזה, תראה כמה הוא עבד, תהנה ממשהו, אבל תרגיש כמה הוא תרם לך, ותיתן לו, תעניק לו, והמענק הזה, כן, דבר נראה בגובה, רש"י אומר, איזו הבלטה, צריך לתת לכל ילד משהו שיובליט את המעלות שלו, ובשביל זה צריך לראות את המעלות, כמו תכשיט, תכשיט טוב, תכשיט מותאם לאישה, זה תכשיט שבדיוק מבטא את האופי המיוחד שלה, מבליט את החן המיוחד שלה, צריך לתת לכל ילד מתנה שתבליט את החן המיוחד שלו, בשביל זה צריך לראות את החן המיוחד שלו. שוב, עבור את העמוק הראשון כאן, שצריך לשים אליו לב, זה שאבא צריך להסתכל לילדים וליהנות מכל אחד. להתענג מכל אחד, להתענג מהבן החכם, קל להבין, בן חכם משמח אף, להתענג מהבן התם, איכשהו אם קוראים לו תם ולא טיפש כמו בירושלמי, יש משהו מאוד חינני בתמימות, יש בן אחד שהוא מאוד רציני, מאוד לוקח את כל העניינים, יש אחד שיושב שם וכולו חכם ועוקב ופיקח וערני וזריז, ובן חכם, ברור, ממה נהנים אלו, בן חכם משמח אף, יש בן טעם, הוא לא כזה חם, אבל הוא יושב בסדר, כולו רצינות, כן, תמימות, זה מה שנקרא ביידיש ארנסקייט, שהמילה הכי קרובה לזה שמשתמשים בה היום זה רצינות, שרצינות זה גם לא מילה בעברית, המקור של זה בערבית, אבל מה שאנחנו, ילד רציני, גם יש הרבה מה ליהנות ממנו. איך נהנים מה שאני יודע לשאול, שמתיש את הכוח של האבא כנקבה, זה צריך עיון, אבל יוצא מכאן שגם ממנה יש הנאה מיוחדת, אחד שהוא אולי עוד יותר תמים מהתמים, אחד שהוא איזה, או בצורה אחרת, הרבה פעמים כשיש למישהו ילד שהוא באמת צריך את כל ההשקעה, את כל המאמץ, איזה ילד של חינוך מיוחד, אז יש משהו שהאבא מאוד אוהב ומייקר ומחבב את הילד הזה, שבסוף, שוב, אולי הוא דרש, אולי הייתי מעדיף שכולם יהיו, פיקחים מסוג אחר, אבל ילד כזה, ילד שההורים משקיעים בו את כל כולם, אמרנו שאומרים שאת פתח לו זה שהאבא, קוראים לו את, נעשה תשש כוחו כנקבה, היה לי דוד עליו השלום, בן חכב, כשהילד קטן, אז הוא הסביר פעם שאת פתח לו זה את זה האמא, ופתח זה האבא, וצריך את שניהם בשביל לפתוח לילד, לילד הזה, באמת מאוד ישן מילדות שמעתי בשם אותו דוד, אבל כשהרב לימד את זה, זאת אומרת שהבן שאינו יודע לשאול, זה אחד שלא מצליח לבטא את הצרכים שלו, מי מבין אותו יותר טוב, מי יודע לפתוח, אמא דווקא, אמא מאוד מאוד רגישה, הוא לא אומר כלום ויודעת מה הוא צריך, מה השאלה שלו, מה מציק לו, צריך חוש אמא, האבא גם צריך חוש אמאי, בשביל להרגיש את הבן שאינו יודע לשאול, גם ממנו יש סוג של תענוג, וגם מהבן הרשע, שאולי רוב הזמן ההורים מסתכלים עליו ומרגישים מפח נפש, מרגישים אוי ובוי, אם הם יעמיקו את המבט שלהם, אז הם ידעו ליהנות גם ממנו, ידעו ליהנות גם מהמרדנות שלו, מהרוח נעורים שלו, מהעוצמות המיוחדות שיש במחיות שלו, וברגע שמצליחים לקבל הנאה, לקבל תענוג מכל אחד מהבנים, אז יכולים גם לתת לו את המתנה המתאימה לו.
ומה המתנה המתאימה לו. אז כאן אנחנו עוברים לפרק השני של השיעור, שהמתנה, יש וורט מאוד חריף, מאוד מיוחד בחסידות, חצי סיפור, חצי דרוש, אם רוצים לצייר אבא וארבעה בנים, מישהו ש זה רבי וארבעה חסידים, בניך אלו התלמידים, יש גם אבא, כמו אבי אבי, רכב ישראל פרשיו, המורה, הרבי, המדריך הרוחני נקרא אבא, והתלמידים נקראו בנים, ושיננת לבניך אלו התלמידים. אז אפשר לצייר שבליל הסדר יושב רבי עם ארבעה חסידים, אחד רשע, כן, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, אחד שאינו יודע לשאול, זה גוף הצריך, ברגע שאומרים על רבי עם ארבעה חסידים, ארבעה תלמידים, אז צריך להיזהר. כולם כנראה, כמו שאמרנו קודם, החכם, רשע, תם, והשאינו יודע לשאול שם בתוך החכם, אבל כל אחד יש לו את ה... או יש את ה... בין שהוא התיקון של החכם, וגם החכם שהראשון בסדר, הוא לא יוצא תמיד כל כך נקי. אמרנו קודם ששוב, יכול להיות שגם הבן החכם, האבא מסתכל עליו ואומר, אוי ויזמיר, זה גדול עליי, מה אני עושה איתו? ובאמת הרבי הרשע בליל הסדר, כשאני מדבר על ארבעת הבנים, כשאני מדבר על החכם, הוא היה מבטש אותו מאוד מאוד. הרב תמיד אומר שהיה פחד לשבת ליד הרבי הרשע, כשהוא דיבר על הבן החכם, אנשים רוצו לברוח, הוא מאוד מאוד ירד עליו. אז גם הבן החכם, יש חכם ואין חכם, יש את החכם הממותק, המתוקן, הרצוי, ויש את החכם פחות. אז אם יש צדיק, יש ארבעה בנים בסדר, כמובן רוצים שהם כולם יהיו בנים מתוקנים. אם יש צדיק עם ארבעה תלמידים, גם הם כולם צדיקים, שהם כנגד ארבעה בנים, אז זה התיקון של החכם, והתיקון של הרשע, והתיקון של התם, והתיקון של שאינו יודע לשאול. וצדיק הזה, שמה שדרשו עליו את הפסוק, ומשם ייפרד, והיה לארבעה ראשים, זה, לבעל שם טוב, אגב, גם היו ארבעה תלמידים עיקריים, אולי גם עליהם היה אפשר לדרוש, אבל אנחנו כעת, שהיה לו את הרב המגיד, ואת בעל התולדות, ואת רבי פנחס מקוריץ, ואת רבי יחיאל מיכאל מזלוטשוב, הרב פעם נתן שיעור שלם על זה, שאולי גם על זה היה... אפשר ומתאים לדרוש את ה... מסתדר מאוד מאוד יפה עם ארבעה בנים, אבל אנחנו רוצים, הולכים כמה דורות אחורה, שוב יש וורט חסידי שדורשים, בנהר יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד ועל לארבעה ראשים. אז יש מי שדורש את זה, שנהר, שהעדן זה מורינו הבעל שם טוב כמובן, ונהר יוצא מעדן זה... רב המגיד ממזריץ', ולהשקות את הגן, זה להשקות את הרבי רבי אלימלך, אחד מתלמידי המגיד, שבפולין הוא היה הראש לכל תלמידי המגיד, שם, ואחר כך משם פרד בעל ארבעה ראשים, לרבי אלימלך יש ארבעה תלמידים עיקריים, לא הרבה הרבה תלמידים, כולם לובשי לבן, הרבה צדיקים, אבל ארבעה תלמידים עיקריים, שהם המגיד מקוז'ניץ, ואב ישראל מאפטה, והחוזה מלובלין, ורבי מנדל עם רימינו. ולמה עושים מזה כזה עסק, ארבעה ראשים, כנראה כנגד ארבעה בנים? כי יש וורט מאוד יפה, שרבי אלימלך חילק, הוריש את עצמו, לארבעת התלמידים שלו, את המוח שלו, הוא נתן לרבי מנדל עם רימינו, ואת הלב שלו, הוא נתן למגיד מקוז'ניץ, בעל עבודת ישראל מקוז'ניץ, ואת העיניים שלו, הוא נתן לחוזה מלובלין, אולי הכי מובהק, שהיה לו עיניים שצופות מסוף העולם ועד סופו, ואת הפה שלו, הוא נתן לאוהב ישראל מאפטה. מי שמכיר קצת את הדמויות, אז בכל אחד יכול למצוא, אפשר למצוא כנראה הרבה סיפורים, ודאי סיפור אחד מאפיין, סיפור אחד מובהק, ששייך לכל אחד מהם. אגב, יש גרסה שכתוב שהוא נתן לכל אחד מהם חוש, אולי זה פשוט, את חוש הראייה, לפה זה גם פשוט, את חוש הטעם, חוש הדיבור, האוהב ישראל מאפתה היה לו חוש בעבודת האכילה.
נדמה לי שאיך שזה כתוב, זה את ה... שאם המוח הולך הוא שתם, סליחה, אם המוח הולך חוש השמיעה, טעם כמובן הולך עם הפה, ביחד עם הדיבור, אם המוח הולך חוש השמיעה, שיש כוח לשמוע ולהבין, ואם הלב הולך חוש הריח, ככה כתוב, וגם בזה סיפורים על חוש הריח של המגיד מקוז'ניץ. אבל שוב, הוורד של... של הוורד של... שרבי אלימלך מוריש את, את עצמו בעצם לתלמידים שלו, הוא נותן המחשה מאוד חזקה, מה זה צריך להיות האדם הגדול בענקים, האדם הגדול בענקים שנותן, מה שאמרנו שלא מספיק לענות לילדים, צריך לתת להם מתנה, לתת להם מענק, וגם לתת להם מענק, זה לא מספיק לתת להם משהו חיצוני, משהו צדדי, משהו שאדם קונה בחנות ונותן. האבא צריך לתת מעצמו לילדים שלו, להעניק משהו הכי עצמי, הכי פנימי, שוב, לתת את עצמו לילדים שלו, לתת לאחד את העיניים שלו, ולאחד את הלב שלו, ולאחד את המוח שלו, ולאחד את הפה שלו. איך מחלקים את, את הדברים האלה? להבין שכל אחד אמור לתת, התאמה. לפני שנענה על זה, גם נוסיף עוד, אמרנו, חזרנו כבר כמה פעם על השאלה, מה הסדר של הבנים? למה הבן הרשע, שהאריזל אומר שהוא כנגד עולם העצייה, הוא כאן השני? חוץ ממנו הם לפי סדר. אז יש כמה הסברים, שוב, השאלה היא תמיד למה, מה קרה לבן הרשע, למה הוא קפץ פתאום להיות במקום השני. הם אומרים שהוא המקום השני, הוא יושב ליד הבן, מושיבים את ה, בליל הסדר, את הבן החכם ליד הבן הרשע, כדי שישפיע לו לטובה. לפעמים אומרים הפוך, שמושבים אותו שם כדי שהוא לא ישפיע על האחרים לרעה, זה ברור, יושב עם חכם מצד אחד, עם אתה מצד שני, כנראה חכם צריך כל הזמן להעסיק אותו, כדי שהוא לא יתנכל לבן אתם. אנחנו אומרים שחכם מצד אחד ואתה מצד שני, ישמרו בעיקר שהוא לא יתעסק עם מה שאינו יודע לשאול. אני אומר, החכם הוא לא ישפיע עליו, כי החכם יותר חכם אינו, אבל אתם הוא לא ישפיע כי הוא תם. לא יעזור מה הוא יגיד, הוא נשאר תומים. בכל אופן, זה הסבר אחד. יש עוד הסברים, על הסבר אולי הכי פשוט, שהרשע הוא מבחינת הכישרונות שלו, מבחינת האינטלקט שלו, הוא הכי קרוב לחכם. החכם הוא חכם טוב, הוא למדן, ושוב גם אמרנו, גם מתואר רבי הרשב לא נותן לו הנחות. לפעמים החכם הוא חכם מדי, הוא מתוחכם, הוא לא, הוא מתפלפל יותר מדי, הוא לא... הרשע אומר מה העבודה הזאת לכם, החכם אומר מה המצוודות והחוקים המשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם. אז אומר השם אלוקינו, הוא לא מוציא ודן, אומר אתכם, אני מסתכל ככה קצת מהצד עם החוכמה שלו. יש משהו שהרשע הוא מקום שני לחכם, אפילו כשמדברים על העולמות לפי האריזל, יש איזה משהו שעולם האצילות, עולם הכי גבוה, ואחר כך כל הנקרא בשמי ולכבודי ברטיב, יצרתיו, ברטיב בריאה, יצרתיו יצירה, אף עשיתי ועשייה, מה זה האף הזה? זאת אומרת, כתוב שאף זה לשון ריבוי, יש אף שזה הפסיק העניין, שלושה בנים שהם בסדר, ועוד בן שהוא מחוץ ל... אף אתה הכה את שינה, ואמור לו, בעבור זה עשה השם לי, בצאתי מצרים, לי ולא, לא, אילו היה שם, לא היה נגד, ובפועל מכניסים אותה, הוא חלק מהסדר, אבל יש משהו שהוא נפרד מאחרים, אבל לפעמים גם כתוב שאף זה ריבוי, מרבה את האצילות, במקום העשייה, יש משהו שיש לעשייה זיקה לאצילות, או אם מדברים כאן על חוכמה, יש משהו בעולם העשייה שהוא פיקחי, מקום שני לעולם האצילות הוא הכי חכם, ועולם הבריאה הוא עולם של שכל לכאורה, ועולם היצירה שהוא עולם של רגש, עולם העשייה יש משהו בשכל מעשי, שהוא יותר חכם מהפילוסופיות נקרא לזה של עולם הבריאה, פסיכולוגיות של עולם היצירה, עולם העשייה זה עולם שהשכל שלו הוא שכל מדעי, הוא שכל עובדתי, הוא שכל קר, ויש בו משהו יותר חכם ויותר מחייב ויותר מאתגר מהשכלים האחרים, אז הבן הכי חכם זה החכם. הרשע הוא מקום שני, הוא חכם, הוא חכם שמשתמש בזה לא לטוב עכשיו, חכמים הם על הערה, הוא לא הכי חכם, אבל הוא יותר חכם. אחר כך הבן התם, שכמו שאמרנו בירושל נקרא טיפש, הוא פחות חכם. והבן שאני יודע לשאול, הוא ממש פחות חכם. הוא הכי פחות חכם. אפילו לשאול מה זאת הוא לא יודע, הוא יש בו משהו אטום, מטומטם, למה שקורה מסביבו. אז הדירוג של ארבעת הבנים הוא בעצם דירוג אינטלקטואלי, הוא בעצם דירוג לפי ה-IQ שלהם, ובליל הסדר הם מנסים לעשות את כולנו חכמים,
כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, בסוף רוצים לעשות את כולם חכמים. רוצים לענות לבן החכם, ורוצים לענות לבן הרשע, שאצלו עונים בצורה, בן הרשע הוא פייט, הוא אוהב אקשן, אז אף אתה הכה את שיניו, תתגרה בו, הוא מציק לך, תציק לו בחזרה, אבל בסוף מהסיוף, שהכל זה אינטלקטואלי הזה, כנראה יצא משהו טוב, בעזרת השם, זה מה שמנסים להסביר. תדע ליהנות מזה, הוא נהנה כשאתה נותן לו בשיניים. תדע גם אתה ליהנות מהאתגר שהוא מציב לך, תיכנס לראש הזה, שמול הרשע, אתם נהנים ביחד. שוב, כשהוא זורק את ההערה שלו, בעצם, בחיצוניות אולי נראה שהוא רוצה לצייר אותך, רוצה להחריב לך, רוצה לראות את האבא מתקפל מכאב מזה שהבן אמר עוד פעם איזה דבר אפיקורסות, אבל בפנימיות הוא מאוד מאוד רוצה שלא תתקפל, בפנימיות הוא רוצה שאתה תיתן לו בשיניים, הוא רוצה שתחזיר לו, זה המתנה, זה המענק שאתה יכול לתת לו, נגיד את זה. מאוד כיוון, מאוד בחינה. רוצים, והבן אתה, רוצים לענות לו, לענות לו טוב, שיבין טוב, שיהיה לו גם חוכמה בתמימות שלו, וגם השני יודע לשאול, את פתח לו, זה פתח פיך לילם, פתח, זה כתוב שפתח פיך לילם, סופי תיבות חכם, גם הבן הזה שאינו יודע לשאול, גם אותו צריך לעשות, חכם, רוצים להפוך את כולם לחכמים, ידוע שהבעל שם טוב הכי אהב את היהודים הפשוטים, הוא כנימן שהרבי רשב ירד על החכמים, ואהב את מי שיש לו תמימות, הקים ישיבה וקרא לישיבת תומכי תמימים, רצה את כולם תמימים, אבל הוא רצה אותם תמימים מאוד מאוד חכמים, רצה לקחת את החכמים ולהפוך אותם לתמימים, גם הבעל שם טוב רצה לקחת את התלמידים, התלמידי חכמים שלו, וללמד אותם שיש הרבה הרבה מה ללמוד מהיהודי הפשוט, פשוט אותיות טיפש, הרבה מה ללמוד מהיהודי התם, הרבה הרבה סיפורים, אבל מצד שני, הרבה הרבה סיפורים מקבילים, שהבעל שם טוב לא רצה להפוך את החכמים לתמימים, ורצה גם להפוך את התמימים לחכמים, הוא יכול לשלוח תלמיד שלו גאון עולם, שישקיע שנים בלקחת יהודי פשוט וללמוד אותו, ולהפוך אותו גם לתלמיד חכם, בלי שיאבד את התמימות שלו, אבל רוצים בסוף, כן, כולנו בנים לעם חכם ונבון, רוצים שכל הבנים יהיו סוג של בן חכם, ישמח אב, אמרנו שיצחק, הוא הבן החכם ישמח אב, יש רמז מאוד יפה ופשוט ומתבקש. יש רמז שכל, אבל אנחנו מדברים כעת על בנים, בעצם כל בן כולל את ארבעת הבנים, אנחנו אומרים אחד חכם, אחד תם, אחד רשע, ואחד שאינו יודע לשאול, ארבע פעמים אחד בגימטריה בן, כל בן כולל את כל האחד, אם גם יש לך ילד אחד, הוא קצת חכם, הוא קצת רשע, הוא קצת תם, הוא קצת שאינו יודע לשאול, ואתה צריך לדעת ליהנות מכל אחד, ולענות לכל אחד, ולתת לכל אחד את המענק שמתאים לו, להתענג ממנו, ולענג אותו ולהעניק לו, וגם כל ארבעת הבנים הם נכללים בסוף בבן אחד, כמו שאמרנו שארבע בענקים, הוא כולל את כל הארבעה ענקים, בבנים הטובים, הבן חכם ישמח אב, זה יצחק, יצחק בעצמו בגימטריה, ארבע פעמים בן, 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 בגימטריה יצחק, בסוף רוצים שכולם יקללו באופן כזה או אחר, בבן החכם, ויצחק אבינו, רוצים להחכים את כולם, ובאמת, מה שאמרנו, שהארבע מתנות, שצריך לתת לארבעת הבנים, הם כולם מתנות של חוכמה, המוח הוא בוודאי, היא מתנה של חוכמה, כמו שאומרים בפתח אליהו, חוכמה מוחה, גם העיניים הם סימן של חוכמה, שגם העיניים טרות, ביטוי לטור בחוכמה, ובעיקר החכמים של העדה, הראשים של העדה, נקראים עיני העדה, העיניים נותנות את החוכמה, חוכמה מסוג מסוים, כמו שעוד רגע נסביר, גם על הלב, גם בלב יש חוכמה, יש הרבה הרבה פסוקים של חוכמה בלב, ליבי ראה הרבה חוכמה, וזה לב ועיניים ביחד, יש כל חכם לב, נתתי חוכמה, יש כתוב לב חכם יסכיל פיור, יש גם לב חכם, שוב, הפסוק הזה אומר שגם הפה הוא בסוף פה של חכם, לב חכם יסכיל פיור, הלב החכם משכיל את הפה, יש איזה סדר, איזה יחס שהלב משכיל את הפה, ואז יש ביטוי שתלמידי הבעל שם טוב מאוד אוהבים על כל ציטוט של הבעל שם טוב, בדורות הבאים, אז בסוף כותבים ודפחח ודברי פי חכם, כן, זה פסוק, יש פי חכם, יש לב חכם, יש עיניים שהם בעצמם החכמים, ויש כמובן מוח חכם, הכל חוכמה, רוצים להחכים את כל הבנים, שוב, הלב מקבל, הפה מקבל מהלב, לב חכם יסכיל פיו, הדיבור יוצא מהלב, דברים היוצאים מן הלב, מהלב מגיע לפה, העיניים הולכות עם המוח, הן הכי קרובות למוח,
הן מקבלות ממש מהמוח, כן, בן אדם מסתכל והמוח תופס את התמונה שהוא רואה. הכל חוכמה. זה עכשיו ששוב, שלתת לארבעת הבנים את הארבעה איברים, זה בעצם להחכים את כל הבנים, להחכים כל בן בעניין שלו. החכם הוא חוכמה מוחה. אם אנחנו רוצים לבן החכם, האבא צריך לתת את המוח. הוא חושב שהוא מרגיש שכבר נתתי לו את המוח, לכן הוא כזה חכם. הוא קיבל ממני את הגנים של החוכמה, את הגנים של המוח. אבל אם יש כאן מתנה מיוחדת, זה אומר שאם אני נהנה מהחוכמה של הבן, אני לא משאיר את זה ככה. אני משקיע בחוכמה שלו, אני נותן לו מוח, ובאמת צריך להגיד, כמו שנראה באחרים יותר בולט, שגם המוח שנותנים לבן החכם הוא מוח של חוכמה יותר עמוקה. יש חוכמה, עכשיו כל זה חוכמה יחסית חיצונית, הבן החכם יושב ומנתח ניתוחים, ואומרים לו אף אתה, אמרו לו כי הלכות הפסח, אין מפטרים אחר הפסח, אפריקומן, תן לו טעם של מצה, תן לו טעם של ביטול, תלמד אותו, שחוכמה אמיתית, זה לא חוכמה של ישות, שאני הכי חם, אני יודע, ואני מותר לעדות והחוקים והמשפטים, ואני עושה סדר בהכל ומנתח את הכל, אלא שאני יודע להיות בביטול, יודע, כמו הרבי הרשב יורד על הבן החכם, למה? כי הוא מסכיל חיצוני, והוא רוצה שהוא, הרבי הרשב אין חכם כמו הרבי הרשב, כתוב שהרבי הרשב אמר שכל השנה אני יודע את השם, ורק בראש השנה אני מאמין, כל השנה אני צריך לדעת. אין חכם כמו, אבל החוכמה שלו היא כולה מתוך ביטול והתמסרות לדח. יש מכתב שהרבי הרחיית שואל את הרבי הרשב, שואל את אבא שלו, למה, שמה ששואלים, למה ללמוד חסידות? והרבי הרשב, שאין חכם כמו בתולדות החסידות, בסידור של החסידות, אומר לו שתאמין לי, שאני לומד חסידות הגיל הכי הכי קטן, מעולם לא עלתה בדעתי השאלה הזאת. מה? למה לומד? לומדים חסידות. יש חכם שמסתכל ושואל, מה העדות והחוקים והמשפטים האלה של ציבה שלנו כמותכם? למה צריך את זה? למה אתם מסתבכים על זה? אולי תעבדו עבודה כמו, מסברים בחסידות לשאלה הזאת, אולי תעבדו כמו אבות לפני מתן תורה, אומר, יש תורה. תיקח את הראש שלך, את כל הראש שלך, 100%, לא 90%, באיזה אחוז תשאיר בצד לשאלות מסכיליות. תכניס 100% בהתמסרות, בביטול, לעסוק בתורה, להגות בתורה, לומדים חסידות. לא צריך לשאול למה לא, פרבוס, פרבוס איז דרייף, למה? כן, לומדים. חכם הוא לא, חכם הוא מה? חכם מה הוא אומר? מה זה ביטול? תבטל את הראש שלך לתורה, תעמיק את הראש שלך במה שאתה לומד, אל תעשה עסק מעצמך בתור החכם, כמו גם, זה נכון גם למדען אמיתי, לא משנה מה, כמה אני מבין, כמה אני חכם, ומלא כמה אני נכנס כבר לדפוסי חשיבה, שאני מבין את המציאות, והתיאוריה שלי, גם היא לא מסתדרת, היא עושה לי נקודות עיוורות, שאני לא רואה את המציאות, כי אני כזה חכם. תהיה פתוח לגמרי, תהיה בטל לגמרי, וככה תהיה חכם אמיתי. אז זה לתת את המוח לבן החכם. אתה מאוד מתוחכם, אני אלמד אותך להיות חכם, נגיד את זה ככה. אתה מאוד פיקח, עם איי-קיו מאוד גבוה, אבל לתת לו את המוח זה ללמד אותו איך, לתת לו את היכולת להשתמש בכוחות שהשם חנן אותו בצורה הכי נכונה, בצורה הכי מלאה. עכשיו, מה מקבל מהמוח? זה העיניים. יש את הראשי, ראש בני ישראל, זה הרבי, זה ודאי הראש והראשון, המוח של כל עם ישראל, וכן, כמו שכתוב בתניה, שהבן מקבל ממוח האב, ואחר כך יניקת הציפורניים בבן עם המוח שלו, יש המוח, יש לו הקשר הכי עשיר עם האב, הבן חכם ישמח אב, האבא נותן את המוח לבן החכם, זה הראש וראשון, אבל אחר כך יש את עיני העדה, את החכמים, כמו יש משה רבנו, ויש את ה-70 זקנים, הם ודאי השלב הבא, אני יוצא כאן מאוד חריף, שה-70 זקנים הם הרשע, אפשר להגיד כזה דבר, אפשר אולי הדוגמה, כמו אלדד ומידד שמתנבאים במחנה, ויהושע בא ואומר, אדוני משה כלהם, הם לא בסדר, מה הם מתנבאים? יש משהו שהחכם האמיתי, או שהעיני העדה, הם סוג של איפכא מסתברא, זאת אומרת שהם רק באים לקחת מהרוח שהם קיבלו משה וללמד אותה הלאה, זה לא מספיק להגיד ככה, אפילו בסנדרין, אם התלמיד הוא תלמיד לגמרי מסור לרב שלו, רב ותלמיד בסנדרין, במניין דעות, לא מונים אותם בתור שניים. אם התלמיד לא עומד על דעתו עם מוכין משלו, אז לא מונים אותו. כשהוא עומד על דעתו עם מוכין משלו, אז אני יכול קצת להגיד שהוא קצת רשע, הוא קצת מורד,
הוא קצת מבעט ברבותיו, שוב, באופן מתוקן, זה הכל לא בעיטה ולא מרד, אבל יש משהו שהוא יוצא מן הכלל. אם היה כלל של רב אחד, לא היה סנדרין, לא היה שבעים זקנים, היה מופלא שבסנדרין, היה את הראש בני ישראל, וזהו. אבל יש שבעים זקנים, יש שבעים חכמים, כל אחד מהם בא להגיד סברה אחרת, כל אחד מהם בא לתת את החידוש שלו, שהוא שוב, שזה בעדינות, בדקות, זה קצת להיות רשע. למה הוא אומר את החידוש שלו? איך התלמיד יכול להגיד אחרת ממוישה רבינו? אין לדיין, אלא מה שאין עברות. הוא צריך להגיד כמו שהוא רואה, מה לעשות, הוא אין ידע. הוא צריך לראות ולהגיד מה שהוא רואה. זה הרשע. מה זה הרשע? הרשע זה אחד, שרשע לא מתוקן, זה אחד שכמו שכתוב בו, שהוא הולך אחר עיניו. ולא צדיק, ההוראה לא להיות רשע, ולא תתוגו אחרי לבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, הבינוני של טניה, זה כתוב לו, ככה אדמור הזקן אומר בטניה, יש לו נטי, יש לו, הוא יודע שאם הוא ילך אחרי העיניים ואחרי הלב, זה יותר אשר אתם זונים אחריהם, והוא לא הולך אחרי עיניו, ויש הרשע, כן הולך אחר עיניו. יש לה אפילו בארבעה בנים, אמרנו קודם שבארבע יש שתי אותיות של רשע, היחיד שיש לו עין בשם בארבעת הבנים זה הרשע, חכם, טעם, שאינו יודע לשאול, אין שם עין, ברשע יש עין, רשע. והוא הולך, לא שיש להם עין, הוא הולך, הוא הולך בגדול אחרי העיניים שלו, הוא הולך אחרי העיניים שלו בתאוות שלו, כמו אחרי עיניכם זה זנות, אבל גם אחרי לבבכם, שחזרנו שזה מינות, זה גם... מה זה האמינות שלו? הוא בא ואומר, מה שאני לא רואה, אני לא מאמין. גם התאוות של הרשע, הם ללכת אחרי העיניים, וגם הכפירה של הרשע, נקרא לזה, זה גם ללכת אחרי העיניים. לא, אני לא ממש ביטוי באנגלית, אם אני לא רואה, אני לא מאמין. אתה רוצה שאני אמין? תראה לי. אז הרשע בא ואומר, אני תראה לי. גם, שוב, גם כשהוא יהיה רשע מתוקן, אז זה דיין שמקיים בעצמו, אין לו לדיין, אלא מה שאין עברות. מה צריך לתת לרשע? אתה לא יכול להגיד לו תעצום עיניים. הוא לא יעצום עיניים. הוא חשב, הוא יגיד, פעם שברתי, וורד חריף, מהרב הדין, אבן ישראל, וורד שהוא פעם משהו צריך לכתוב ספרן של רשעים, איך רשעים אמורים לעבוד את השם. ממש, שבא לקייץ, איך... איך שומרים את הילדים, שומרים אותם, שלא יהיו דברים, לא יחשפו לדברים לא טובים. אז מי שמכיר את הרב הדין, זה מאוד מאוד לא התאים לו, יש מאוד פלפל, מאוד סקרן, לא האמין בדבר הזה, אין שכל אחד צריך לבוא את השם, אבל להאמין באיזו הסתגרות כזאת, זה היה מאוד זר לו, ואז הוא ממש, הוא סיפר לנו, אני אמרתי להם שהכי טוב שאל תלמדו את הילדים קרוא וכתוב, ואז הם לא ידעו לקרוא, אז הם לא יחשפו לכל מיני דברים שאתם לא ידעו דברים שאתם לא יודעים. כי גם זה לא יעזור. הכי טוב שתנקרו להם את העיניים, תוציאו להם את העיניים. מה הבעיה? מה עושה מישהו רשע? יש לו עיניים, יש לו עיניים. אז אתה כבר לא יודע לאן זה יגיע. אז מה הפתרון? לנקר לו את העיניים? לא. לתת לו עיניים. לתת לו עיניים כאלה שיכולות לראות את המציאות, אבל לראות את המציאות נגיד כעת בעין טובה, וגם היכולת לראות את המציאות בעין חודרת, זה יכולת לתקן את הרשעים. החוי זה רואה בן אדם ורואה גם את הלא טוב שלו, אבל הוא רואה במבט כזה שהופך את הלא טוב, שמעורר את הבן אדם לעשות תשובה, לתקן את הבן הרשע. אנחנו יודעים, יש סיפור מיוחד של החוי זה בפסח, שהיה הופך את המצות, והיה מצות שנקראו צדיקים, והיה מצות שנקראו בינונים, והיה מצות שנקראו רשעים, והצדיקים הוא נתן לתלמידים מיוחדים, והבינונים כולם אכלו כל הפסח, ורשעים שהם היו רוב המצות, שמו אותם בצד ולא אכלו מהם בכלל בפסח, וממילא כולם היו כל הזמן רעבים, אבל באחרון של פסח, סעודת משיח, זה היה הזמן שאוכלים גם את הרשעים, ואז היה הרבה מה לאכול. אז האחרון של פסח, המשיח, זה אחד שמתקן את הרשעים, צריך לתת לבן הרשע, הנה משיח. כן, יש כל מקום שנתנו עיניהם נתנו חכמים עיניהם בו, או מיטה או עוני, ככה כתוב, שמישהו נותן, גם אחד שיודע להסתכל מאוד מאוד נוקב, הוא גם צדיק או ברושה, צדיק אבל הוא רשע, אפילו אחוי זה היה, יש הרבה סיפורים שיש משהו בראייה שלו שהוא מפחיד, לא מפחיד, יש משהו... קצת מלנקשות, צריך מאוד להיזהר כשמדברים על צדיקים, אבל קצת מלנקולי, קצת אצל החוי, משהו לא פשוט, לא חלק בראייה, כי הוא רואה,
ואחרי זה מתקן את העיניים בתכלית, הוא שומר אותם לא לראות שום דבר שהוא לא רואה, ואז הוא רואה מסוף העולם ועד סופו, וגם ראייה מסוף העולם ועד סופו גורמת לו להיות אחד שצריך להתעסק גם עם הדברים הלא רצו, יש אחד שלא רואה דברים לא טובים. אחרי זה לא רואה דברים לא טובים, בגשמיות, כפשוט, אז בגלל זה הוא רואה את הכל, כולל את כל הדברים שדורשים תיקון, והוא דואג לתיקון הזה, יש לו כוח הזה, לבן הרשע, תעשה אותו, תגיד, תעשה אותו מבקר המדינה, תעשה אותו אותו אחד שמסתכל, גם יודע בעין הנוקבת שלו לחדור פנים על המציאות, שהוא לא רואה מבט חיצוני וכן, לא רואה, אני לא מאמין, תסתכל, תלמד להסתכל, אז תראה את האמת של המציאות, תראה טוב השם, תלמד להסתכל, תראה גם שהתאוות הם כולם סולת, ותראה מה באמת ראוי לאהוב, תלמד להסתכל, זה איך העין טובה שמתקנת אנשים, ולא רק הופכת, נותן עיניו בו ונעשה גל של עצמות, תעשה אותו גל של עצמות למעליות, הגל של עצמות, גילוי העצמות הפנימית שלו, של כל אחד, תן לבן הרשע, לך עם העיניים שלו, גם אתה תלך אחרי עיניו, אבל תיתן לו עיניים טובות, תן לו עיניים אמיתיות. הוא יודע לראות, אז תלמד אותו לראות עוד יותר טוב. אף אתה הקאץ' את שיניו, יש מעבד שהוא יוצא בשן ועין, יש קשר בין שן ועין, שניהם נגמרים ביוד נון, שן ועין זה גם אותיות, בצורה שלהם הם קשורות, הם זוג של אותיות, ביחד שן נאורין, שם בגימטרי האדם הגדול בענקים, יש בהקה את שיניו, תקה את שיניו, תקה את זה שהשיניים שלו הן נושכות, הן דוקרות, הן חותכות, וגם את העיניים שלו, אולי שהוא אולי מתקה את שיניו, תחדד את עיניו, שפחות ינשוך ויותר יסתכל, וכשהוא יסתכל טוב, יסתכל פנימה, אז גם הבן הרשע, יתוקן, ימלא את התפקיד שלו. הבן התם, צריך לתת לו לב חכם, לב חכם השכיל, יש כתוב שתמימות נמצאת, כתוב בחסידות, יש תמימות הרצון, בתמימות הלב, בתמימות המעשה, כתוב בלוח היום, בעוד של הרבי הרש"ב, שעיקר התמימות זה התמימות של הלב, יש בן תמים, אז עוד פעם, יכול להיות תם טיפש, כמו שכתוב בירושלמי, צריך לפקח את הלב שלו, יעקב ישתם יושב אוהלים, התמימות של יעקב, כתוב שאינו חריף לרמות, אבל הוא כן חריף בדברי תורה, ובסוף כשהוא צריך גם, הוא הולך עם התמימות שלו מול לבן, אז הוא גם מסתדר עם לבן, טוב מאוד, יש לו חוכמת לב, יש בן תם, עוד פעם, אבא יכול להסתכל ולהגיד, הבן הזה הוא קצת טיפש, הוא יכול להסתכל ולהגיד, הבן הזה הוא תמים, הוא אמיתי, מידת האמת של יעקב אבינו, תיתן אמת ליעקב, תן לו לב, תן את הלב שלו, תאהב, את הלב שלך תאהב טוב, תן לו את הלב שלך, לב שוב, לב פיקח, לב להבין, לב לשמוע, התמים הזה יכול להיות מה שהבעל שם טוב לוקח את יהודי הפשוט ועושות תלמיד חכם, יכול להיות התלמיד חכם הכי גדול, יעקב ישתם יושב עליהם, איך? שהוא ייתן את ליבו לכל דבר, הוא תמים, הוא יתמסר אליו, הוא יבין אותו בחוכמת לב אמיתית, בהגיון לב, הגיון ליבי לפניך, תן לתם את הלב, אז הוא יפרח ויסגשג. ואחרון חביב יוצא לפי זה, שזה הבן שאינו יודע לשאול, מה הבעיה של הבן שאינו יודע לשאול? שהוא לא יודע לשאול, שאין לו פה, וצריך לקיים בו, כמו שהזכרנו כמו קודם, את הפסוק, פתח פיך לאילם, פתח פיך לאילם, סופי תיבות חכם. שוב, לפעמים נראה שהבן השני יודע לשאול, הוא פשוט כל כך טיפש, אפילו יותר מהבן הטעם, שהוא לא יודע כלום, אבל באמת, יש לו, לפעמים, השתיקה היא סימן של חוכמה, גם מביל מחריש לחכם מחשב, יש דווקא מאמר של מסכת פסחים, מתוך לימוד של חוד פסח, ששניים שגיעו פסח, זה הגמרא אומרת מכאן, שיפה שתיקה לחכמים, קל וחומר לטיפשים, קל וחומר לטיפשים שהחכם הוא שותק, אז זה טוב לו, אבל הטיפש לא יראו שהוא לחכם מחשב, מביל מחריש לחכם מחשב, אבל לא, הוא יהפוך באמת להיות חכם. וכשהוא יפתח את הפה, יראו שיש לו חוכמה עצומה. יש סיפור בגמרא על שני אילמים, כתוב מה זה אילם, כלומר, יש שתק אל מילול, לשני אילמים שיפנו לפני חכמים, וכל הזמן ראו אותם ככה, שפותיהם מרחשות, מעניינים, הוא ישבו, לא התערבו, לא הבינו כלום, לא ידעו כלום, אבל הם היו שם מאוד חזק, ורחמו עליהם, והתפעלו עליהם, וכשהתפעלו עליהם, גילו שהם יודעים מקרא ומשנה והלכות ואגדות, ואין דבר שהם לא יודעים. התברר שהשינוי יודע לשאול, הוא נהיה הכי חכם. רק מה צריך לתת לו? צריך לתת לו את הפה. הוא אגר בתוכו, הוא עוצר בלום של הרבה הרבה דברים שהוא אגר בתוכו. אתה לא יודע מה הוא אגר בתוכו. אתה צריך להאמין. את פתח לו, תאמין שאם תפתח לו, זה ייפתח. וכשזה ייפתח, תן לו פה.
תן לו פה לדבר. שוב, יש ילד שלא מתבטא. למה הוא לא מתבטא? אולי הוא חושב שיצחקו עליו, אולי לא בטוח שיש לו מה להגיד, אולי זה לא מסודר אצלו, יש כל מסיבות, הוא לא יודע לתת אותיות למה שהוא מרגיש, אבל אם תיתן לו את האותיות, יתברר שיש שם הרבה הרבה, לב חכם יסכיל פי יכול, שיש שם לב מאוד חכם, מאוד רגיש, רק אתה צריך להיות חכם ורגיש, כדי להוציא את זה. אז לכל אחד מהבנים, צריך לתת את המתנה שלו, להתענג על המעלה שלו, עוד פעם, לבן החכם, אתה מתענג על החוכמה שלו, אתה אומר, תן לו מוח, תן לו את המוח שלך שיעשה, שהחוכמה הזאת תשתדרג, תהיה חוכמה פנימית, חוכמה מתוך ביטול הלב, הבן הרשע, אתה צריך ליהנות מהעיניים שלו, עוד פעם, הוא הולך אחרי עיניו, אבל יש הרבה עוצמה בזה שהוא הולך אחרי עיניו, ואם רק תיתן לו את העיניים הטובות, העיניים הנכונות, תלמד אותו להשתמש בעיניים, אז זה שהוא ילך אחרי עיניו, הוא יפעל ישועות. הבן התם, תראה את התמימות שלו, תתפעל מהתמימות שלו, תתפעל מהלבביות שלו, תתפעל מהרצינות שלו, ולך על זה. תן לב לרצינות הזאת, שוב שהיא תהיה, חשוב, יכול להיות אחד שהוא טעם, כי הוא טמבל, כי הוא בן טיפש, הוא אומר טוב, הוא לא מבין, לכן הוא עושה את מה שאומרים לו. לא, לא, אחד שעושה את מה שאומרים לו, מה זאת, תגיד לי, וזה מה שאני אעשה, רק שמסתובב קצת, זה פעור, זה חוכמה מיוחדת, זה חוש מיוחד, החוש הזה לעשות דברים ברצינות, רק תיתן לו לב, שזה יהיה איש נבוב ילבב, שזה לא יהיה אחד שצייתנות נבובה, אלא שזה יהיה התמסרות עם כל הלב, תהנה מהצייתנות שלו, אז תדע לתת לו את מה שהוא צריך, תדע לתת לו לב, הוא ישתמש בלב הזה מאוד מאוד טוב, וגם הבן שאין יודע לשאול, שוב צריך ליהנות ממנו, ליהנות מה, אפשר להגיד אפילו, אם דימינו את זה לחינוך מיוחד, שענות מהפגיעות שלו, אפשר להשתמש מילה אחרת, מהסבלנות שלו. יש אחד שלא יודע לשאול, לא יודע לבקש מה שהוא צריך, אז הוא לא מבקש כלום, הוא יושב בצד ושותק. זאת גם חוכמה. תבין שגם להיות אחד שסבלן, שסובל את המציאות, שאיפה שמניחים אותו שם הוא נמצא, ואין לו קושיות, ואין לו שענות, ואין לו טענות, וכאילו, מה, הוא אפר לדוש, מה, אתה, או שום דבר, הוא לא חי, לא תדע לך שסבלנות זאת גם חוכמה גדולה, ואם תיתן פה, פתח פיך לאליהם, תראה שאותו אחד שהוא כן, ושהביא קבל וקיים, שכם ביטויים, אל תתבלט, אל תדבר, אל תפתח אחד כזה, הוא מתקיים, והוא קולט המון המון, שוב, אחד שלא מדבר, הוא קולט המון המון, ואם תיתן פה לאחד שקלט המון, יתברר שהוא יכול להגיד המון, הוא יכול לתאר את כל מה שעבר עליו, רק תיתן לו פה, תיתן פה לשתיקה שלו, מילה בסלע, מילה בסלע ומשתוקה בטרין, השתיקה שווה פי שניים מהדיבור, אם תצליח לתת פה לשתיקה, תצליח לבטא את מה שתמון בתוך השתיקה, אז יתברר שזה הדבר הכי גדול שיש, פתח פיך לאילם סופי תיבות חכם, אז שוב, שנזכה להסב עוד כמה ימים בליל הסדר, ולהיות האבא, האדם הגדול בענקים, הגדול במעניקים, גדול שיכול להכיל את כולם, ולחבק את כולם, ולחבר את כולם, קריאת ארבע חברון, לחבר את כל הענקים שלו, בליל הסדר, ולהתקשט בכל הבנים שלו, כל אחד, כולם ענקים לגרגרותיך, להתענג מכל הבנים, ולענג את כל הבנים, להעניק להם לא רק דמי כיס, ולא רק מתנות פיקומן, לתת להם את עצמנו, לתת לנו, לילדים שלנו, את עצמנו בסדר, לתת להם את הלב שלנו, לתת להם את המוח שלנו, ואת העיניים שלנו, להסתכל לילדים זה מאוד מאוד חשוב, לתת לילד את המוח זה לחשוב עליו, לתת לילד את העיניים, כי אתה חוזר דבר פשוט, לתת לילד את המוח זה לחשוב עליו הרבה, לתת לילד את העיניים זה להסתכל עליו, בעין הפקיחה, בעין אוהבת, בעין מצמיחה, כתוב שילדים גדלים מזה שמסתכלים עליהם. לתת לילדים את הלב, לא צריך להסביר, כל אחד הלב שלו יוצא לילדים שלו, אבל לתת את הלב שהם ירגישו את זה, שהם מתחברו עם זה, ולתת לילדים את הפה, אפשר, זה כל הסדר, פסח, פסח זה פסח, לדבר עם הילדים, להגיד לילדים, והגדת לבנך, אז שנזכה לקיים את זה בשלמות בליל הסדר, ולרוות נחת מכל הילדים, כל עם ישראל, שיהיה פסח כשר ושמח, בעזרת השם עוד נתראה כאן רגע לפני, ביום חמישי, רגע לפני בדיקת חמץ, מקווה שעוד גם יהיה את היישוב הדעת והמוחין, והזמן לתת שיעור, ובשורות טובות בהכל.